שלום וברכה, מסכת בבא קמא, דף ג', אנחנו מתחילים בדף ב' עמוד ב', שורה רביעית מלמטה. וראשית ניזכר בשאלה המנחה בסוגיה. הגמרא דעיקה שאם יש ארבעה אבות נזיקים, זה אומר שיש גם תולדות. ושאלה הגמרא, האם התולדות הם כיוצא בהן כמו תולדות שבת, או האם התולדות הם לאו כיוצא בהן כמו התולדות בטומאה? וענה על כך רב שיש מהן כיוצא בהן, ויש מהן לאו כיוצא בהן. ומנסה הגמרא למצוא, לאיזה תולדות התכוון רב פאפא. בשלב הראשון, הגמרא בררה מהיכן לומדים את החיוב על נזקי קרן, ולאחר מכן בררה הגמרא מהי תולדה דה קרן. והיות שהגיעה הגמרא למסקנה שתולדה דה קרן דינה כמו קרן, אז כנראה שרב פאפא אמר את דבריו ביחס לתולדות של שן ורגל. וגם כאן, ראשית הגמרא מבררת שן ורגל איך הכתיבי, היכן הן כתובות בתורה, ולאחר מכן תדון הגמרא בתולדות שלהן. ועונה הגמרא, דתניא, ששנינו בברייתא על הפסוק, נקרא בפנים, כי יבר איש שדה או חרם, ושילח את בעירו, וביער בשדה אחר, מיטב שדה ומיטב כרמו ישלם. והמילה ושילח זה הרגל, וכן הוא אומר, פסוק בישעיהו נקרא בפנים, אשריכם זורעי על כל מים, משלחי רגל, השור והחמור. הרי שמשתמש הכתוב בלשון של שילח לגבי רגל, והמילה וביער זו השן. וכן הוא אומר, פסוק במלאכים נקרא בפנים, לכן הנני מביא רעה אל בית ירבעם, והכרתי לירבעם משתין בקיר, עצוב ועזוב בישראל, וביארתי אחרי בית ירבעם, כאשר יבאר הגלל עד תומו. הרי שמייחס הכתוב את המילה יבאר למילה גלל, וישנם שלושה הסברים למילה גלל. תוספות מביא את פירושו של רבנו חננאל, שזה כמו שכתוב בעזרא, נדבחין די אבן גלל, שהשן דומה לאבן שיש. הפכנו דף ומביא רש"י שני פירושים נוספים. הפירוש השני, שהמילה גלל זה מלשון דבר המתגלה, והכוונה לשן שפעמים היא מגולה ופעמים היא מכוסה, וביחס אליה נקט הפסוק לשון של יבאר. פירוש שלישי, שמשמעות המילה גלל זה רעי, דהיינו גללי צואה, וזה מרמז לשן, כי השן מבארת למאכל, ואז המאכל נעשה גללים, כמו גללי אדם וגללי בהמה. עד לכאן לשון הברייתא, והגמרא עכשיו מצטטת כל חלק בברייתא ומבארת אותו. אמר מר, ציטוט מהברייתא, ושילח זו הרגל, וכן הוא אומר, משלחי רגל השור והחמור. עד לכאן ציטוט הברייתא, ושואלת הגמרא, תמה דכתב רחמנא, הסיבה להעמיד את המילה ושילח שזו הרגל, זה רק מפני שהתורה נקטה את הלשון בפסוק בישעיהו, משלחי רגל השור והחמור, העלה ואחי. אבל לולא הפסוק הזה, במה היא מוקמת לה? איזה אפשרות אחרת הייתה להעמיד את הפסוק? שהרי אי היינו רוצים להעמיד את הפסוק הזה לגבי קרן כבר כתיב, כפי שביארה הגמרא בעמוד הקודם, ואי היינו רוצים לומר שהפסוק הזה מתייחס לשן, הרי גם זה כתיב, כפי שאמרה הברייתא, שהמשך הפסוק וביאר מתייחס לשן. אז אין אפשרות אחרת מלבד לומר שבשילח מתייחס לרגל. ואם כן, למה הביאה הברייתא הוכחה מהפסוק בישעיהו? מתרצת הגמרא איצטריך. היה צורך לברייתא להביא את הפסוק מישעיהו, מפני שסל דעתך אמינא היה עולה על דעתך לומר. אידי ואידי, זה וזה, גם מה שנאמר בפסוק ושילח, וגם מה שנאמר בפסוק ובייר, שניהם מתייחסים אשן. והא דמכל יקרנה, נא, לא דלא מכל יקר והמילה בשילח באה כדי ללמד אותנו לחייב. היכן שנזק הבהמה על ידי אשן לא קילה לחלוטין את הקרן, דהיינו את הגידול. כגון שהיא אכלה ערוגה, אבל סוף הערוגה לחזור ולצמוח. אבל היא לא תחזור לצמוח כתחילה. והמילה וביער באה ללמד על נזק שן שכילה לחלוטין את הקרן, דהיינו השמיד את הגידול, שמשמעות המילה וביער שמבאר לגמרי. כמה השמלן, ולכן באתנה להשמיע לנו, שהמילה ושילח לא מתייחסת לנזקי שן, אלא על פי הפסוק בישעיהו היא מתייחסת לנזקי רגל. ומקשה רש"י כיצד ייתכן שהיינו חושבים לומר שגם המילה ושילח וגם המילה ובייר מתייחסים לגבי שן? כאשר אחד מדבר על נזק שמכל יקרנה ואחד מדבר על נזק שלא מכל יקרנה? שהרי אם כן, מספיק היה שהתורה תכתוב התייחסות רק לנזק שלא מכל יקרנה. ממילא היינו יודעים שהיכן שהנזק של השן כילה את הקרן, יהיה צריך לשלם. מתרץ רש"י, שאם התורה הייתה נוקטת רק ביטוי אחד, אז היינו חושבים לומר שהוא מתייחס לנזק שן שכילה את הקרן, ולא היינו יודעים שנזק שן שלא כילה את הקרן צריך לשלם. ולכן מסתבר לומר באה ואמינה, ששני הביטויים, גם ושילח וגם ובייר, מתייחסים לגבי שן. לולא היה מוכיח התנא של הברייתא מהפסוק בישעיהו, שהמילה ושילח מתייחסת לנזקי רגל. ממשיכה הגמרא ושואלת, והשת דאוקים נא הרגל. אז עכשיו, שהעמדנו את המילה ושילח ביחס לנזק רגל, נזקי שן דלא מכל יקרנה, שלא כילו לחלוטין את הגידול מנלן. מה המקור לכך שצריך לשלם על נזק הזה. עונה הגמרא שהדבר נלמד דומיה דרגל. מזה שהתורה הקישה ואמרה אותם בפסוק אחד, ושילח את בעירו וביער בשדה אחר. שמה רגל, לא שניים הנזק מכל יקרנה, ולא שניים הנזק שלה לא מכל יקרנה. שהרי ביחס לנזקי רגל לא כתוב וביער אלא ושילח, כך שאין צד לומר שיהיה הבדל אם הנזק היה נזק גמור או נזק חלקי. אז אף נזקי שן שהקישה אותם התורה לנזקי רגל, לא שנה מחל יקרנה ולא שנה לא מחל יקרנה. אין הבדל אם הנזק היה חלקי או נזק גמור. מביאה הגמרא את חלקה השני של הברייתא, אמר מר, שמה שכתוב בפסוק וביער, זו השן. וכן הוא אומר במלכים, כאשר יבער הגלל עד תומו. עד לכאן ציטוט ברייתא, ושוב שואלת הגמרא, האם המשמעות שהמילה וביער מתייחסת לנזקי שן, זה רק בגלל שתמה דכתב רחמנה, כאשר יבער הגלל עד תומו? והרי הלאווה אחי, גם ללא הפסוק הזה, במה יוקים נא לה. באיזה אפשרות נוספת היה אפשר להעמיד את הפסוק? שהרי אם מדובר על נזקי קרן, זה כבר כתיב, כפי שאמרנו בעמוד הקודם. ואם מדובר על נזקי רגל, גם זה כבר כתיב. כפי שאמרה הברייתא, שזה נלמד מהמילה ושילח. אז לכאורה, האפשרות היחידה היא שהמילה וביאר מתייחס לנזקי שן. ולשם מה היה צריך להביא את הפסוק ממלכים? מתרצת הגמרא, איצטריך, היה צורך להביא את ההוכחה מהפסוק במלאכים, מפני שסל דעתך אמינא, היה עולה על דעתך לומר, אידי ואידי, זה וזה, גם המילה ושילח וגם המילה וביהם, שתיהן מתייחסות על נזקי רגל, הדאזיל ממילא, הדה שלח שלוחי, וביטוי אחד מדבר על נזכה רגל שהבהמה הלכה מעצמה, וביטוי אחד מדבר שהבעלים שלח את הבהמה, ובעקבות כך, נגרם הנזק על ידי הרגל. כמה השמלן, לכן באה התנא של הברייתא להשמיע לנו, שהמילה וביאר מתייחסת לנזקי שן. אבל אם כך שואלת הגמרא, והשתא, אז עכשיו כי שהעמדנו את המילה וביאר, הנזקי שן, אז נזקי רגל דאזלה ממילא, שהלכה בהמה מעצמה, מנהלן מה המקור לחייב על כך? עונה הגמרא, דומיה שן. הדבר נלמד מהדמיון לנזקי שן, שהרי התורה שנתה והקישה באותו פסוק, בן ושילח לבין עובייר. מה נזכה שאין? לא שנא שלחה שלוחי, לא שנא דאזל ממילא. אין הבדל אם הבעלים שלח את הבהמה לאכול, או שהלכה הבהמה ואכלה מעצמה. אף נזכי רגל, לא שנא שלחה שלוחי, לא שנא זלמי לא ממילא. אין הבדל אם הבעלים שלח אותה, או אם היא הלכה מעצמה. ושואלת הגמרא, ולכתוב רחמנא ושילח, ולא באי עובייר. מדוע לא כתבה התורה רק את הלשון ושילח, והיא הייתה יכולה לוותר על הלשון ווייר, מפני דמשמע בלשון ווייר, גם רגל ומשמע גם שן. משמע רגל דכתיב משלחי רגל השור והחמור, ומשמע גם שן דכתיב, ושן בהמות השלח בם. אז יכלה התורה להשתמש במילה ושילח כדי ללמד אותנו גם על נזקי רגל וגם על נזקי שן. מתרצת הגמרא, אי לאו קרא יתרה. אלולי השתמשה התורה בלשון המיותרת דהיינו ובייר, הווה אמינא, אז הייתי חושב ללמוד מהלשון ושילח, או הא או הא, או את זה או את זה. כלומר, או את נזקי רגל שהצד החמור בו דהזקו מצוי, או את נזקי שן שהצד החמור בו דהיזקו. אבל לא הייתי יודע ללמוד את שניהם, ולכן הייתה התורה צריכה לומר גם ושילח וגם ובייר. ממשיכה הגמרא ומקשה, מי כדי, והרי בסופו של דבר, שקולים שאין זה חמור מזה, שהרי בשניהם יש צד חמור. אז יכלה התורה לומר ושילח, ויבואו שניהם, דהיינו נלמד, את שני הדברים מהמילה ושילח, דהי מיני ומפקת. שהרי איזה מבין אבות הנזיקים הללו תוציא ולא תלמד מהמילה ושלח, שהרי שניהם שווים שבשניהם יש צד חמור. מתרצת הגמרא, אי צטריך, היה צורך לתורה לומר גם את הלשון וביער, מפני שאם הייתה התורה אומרת רק את הלשון ושילח, וממנה היינו רוצים ללמוד גם את נזקי רגל וגם את נזקי שן. סלקא דעתך אמינא, היה עולה על דעתך לומר, הני מילי, הדינים הללו הם רק היכי דה שלח שלוחי. אבל במקרה שאזלם ממילא, לא נאמרו הדינים הללו. דהיינו שדיני נזקים אלו הם רק היכן שהבעלים שלח בכוונה את הבהמה לראות בשדה חברו. אבל אם הבהמה הלכה מעצמה והזיקה, אולי לא צריך לשלם על הנזק. כמה השמלן, לכן השמיעה לנו התורה על ידי שנקטה גם את המילה וויער, שאין הבדל אם הבעלים שלח את הבהמה או שהיא הלכה מעצמה והזיקה. שכיוון שמהמילה וויער לומדים נזקי שן, למרות שבאופן עקרוני ניתן היה ללמוד את נזקי שן גם מהמילה ושילח, אז יוצא שהמילה וויער היא בעצם ייתור, שמלמד שצריך לשלם על נזקי שן גם כאשר הבהמה הלכה מעצמה. ומההיקש בין נזקי רגל לנזקי שן, נלמד אותו דבר גם ביחס לבהמה שהלכה מעצמה והזיקה בנזקי רגל. ואחרי שבירה הגמרא, מהיכן לומדים את אבות הנזיקים של שן ורגל, מבררת הגמרא, תולדה דשן, מה היא? ועונה הגמרא, שאם נדחככה בהמה בכותל להנאתה והפילה את הכותל, או וטינפה פירות להנאתה, רשי שדוגמה להמחשה, שנתגלגלה עליהם כדרך סוסים וחמורים. הרי זה תולדה דשן, מפני שהיא עושה את זה כי יש הנאה להזקה. אבל אם כך שואלת הגמרא, מה ישנה במה שונה? נזק שבוצע על ידי שן הבהמה עצמה, דישנה להזקו. והבהמה וממונך היא ושמירתו עליך. וחייבה התורה על נזק הזה. האני נמי, על אותו עיקרון, גם התולדות של שן, יש הנאה להזקן, וממונך היא הבהמה ושמירתן עליך. אלא בהכרח שדין תולדה דשן כשן. אז בהכרח שמה שאמר רב פאפא, שיש מהן כיוצא בהן ויש מהן לאו כיוצא בהן, זה לא נאמר ביחס לתולדה דשן, אלא וכי כאמר רב פאפא את דבריו, התולדה דרגל. ולכן מבררת הגמרא, תולדה דרגל מה היא? ועונה על כך הגמרא, שזה במקרה שהזיקה בהמה בגופה דרך הילוכה, או שנדבקו כלים בסערה דרך הילוכה, וזה גרם שהיא גררה את הכלים ושברה אותם. וכך גם אם היא הזיקה בשליף, דהיינו במסע שעליה, או בפרומביה, דהיינו ברסן שבפיה, או בזוג, דהיינו בפעמון שבצווארה. שכל אלו הם הזק דרך הילוך שלא בכוונה. ולכן זה תולדה דרגל שהזקו מצוי ואין כוונתו להזיק. אבל אם כך שאלית הגמרא, מה ישנה? בנזק שבוצע על ידי הרגל עצמה, שאמרה התורה שחייבים עליו, דהזקו מצוי, וממונך היא הבהמה ושמירתו עליך, הנינמי. כך גם תולדות של רגל, כאן מצוי, וממונך היא הבהמה ושמירתן עליך. אלא בהכרח צריך לומר, שהדין של תולדה דה רגל, הוא כמו הדין כרגל עצמה. כך שלא ייתכן שמה שאמר רב פאפה, שתולדותיהן לאו כיוצא בהן, הוא יתייחס לתולדה דה רגל. ולכן מסתבר לומר, וכי כאמר רב פאפה, את דבריו, התולדה דה בור הוא אמר אותם. ושואלת הגמרא, תולדה דה בור, מה הניעו? מה זה בדיוק תולדה של בור? אילא אם האם תאמר שההבדל בין אב לתולדה בבור זה שאב הוא בעומק של עשרה טפחים? כי בכך דרכו להמית, ותולדה לעומת זאת היא בעומק של תשעה טפחים. והרי מדאורייתא לא תשעה טפחים כתיבי ולא עשרה טפחים כתיבי. החילוק הזה לא כתוב בתורה. אז אם כך, אין סיבה לומר שבעומק אחד זה נחשב אב ובעומק אחד זה נחשב תולדה. מתרצת הגמרא הלא קשיא. אין קושייה לעשות את החילוק בין בור בעומק עשרה טפחים לבור בעומק תשעה טפחים, שהרי בעל הבור ישלם כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לא, אמר רחמנה, כך נאמר בתורה, וקימלאו לרבנן, והיה ידוע לחכמים, שבור בעומק עשרה טפחים עבדן מיתה, הוא גורם למיתה, אבל בור בעומק של תשעה טפחים, נזיקין עבדי מיתה לא עבדי, הוא גורם לנזק והוא לא גורם למיתה. ולכן הבור המוזכר בפסוק. הוא בהכרח בור בעומק עשרה טפחים, שהרי השור שנפל לתוכו מת. ועל פי זה, בור בעומק עשרה טפחים הוא אב, ובור בעומק תשעה טפחים הוא תולדה. מקשה על כך גמרא, אבל סוף סוף, הרי ניתן לומר, זה הבור בעומק עשרה טפחים הוא אב למיתה, וזה הבור בעומק תשעה טפחים הוא אב לנזיקין. שהרי כשם שלמדנו מהפסוק, שבור בעומק עשרה טפחים גורם למיתה, ניתן גם ללמוד מהפסוק שבור בעומק תשעה טפחים גורם לנזיקין. שהרי פסוק לפני כן כתוב, ונפל שם שור או חמור. ומשמש שמדובר, על כל נפילה, בין אם היא גרמה למיתת הבהמה, ובין אם היא גרמה לנזק לבהמה, שבשני המקרים בעל הבור ישלם. רק שאם מת השור בבור בעומק של תשעה טפחים, אמרו חכמים שבעל הבור פטור מנשלם, כי הבהמה כנראה לא מחמת הבור מתה, שהרי אין בעומק הזה כדי להמית. אבל על נזק שנגרם לבהמה חייב בעל הבור לשלם, כי בור בעומק תשעה טפחים גורם לנזקים. אז אם כך חוזרת השאלה, למה התכוון רב פאפא? אלא רוצה הגמרא לומר שדברי רב פאפא התייחסו לתולדה של בור באופן הבא, האבנו או סכינו או ומסעו, שניחן בעליהם ברשות הרבים, והזיקו את בני האדם שנתקלו בהם. ושואלת על כך הגמרא, איך ידעמי? באיזה מציאות מדובר? אם מדובר דאפקירין שבעליהם הפקירם ונתנם ברשות הרבים, אז בין לרב ובין לשמואל, שנחלקו, מהו סוג המזיק? כאשר רכושו של אדם שאושר ברשות הרבים גורם נזק, במקרה כזה שניהם מסכימים שהיינו בור. שהרי שניהם אמרו שכל תקלה שהפקיר אותה בעליה, והיא מונחת ברשות הרבים, נלמדת בבור. שכשם שמתחייבים על בור שנמצא ברשות הרבים, ובור הוא הפקר, כך על כל תקלה שהפקירה בעליה ונמצאת ברשות הרבים, יהיו חייבים משום בור. הפכנו דף. ואם מדובר דלא הפקירינו, שהבעלים לא הפקיר את אבנו או סכינו או מסעו ברשות הרבים, אז אי לשמואל דאמר שכולם מבורו למדנו, שכל תקלה ברשות הרבים נחשבת כבור, אף על גב דלא הפקיר אותה בעליה, היינו בור. אז אכן מדובר על תולדה של בור. ולפני שתפרט הגמרא מה דין תולדה של בור, ממשיכה הגמרא ואומרת, ואי לרב דאמר שכולם משורו למדנו. שכל תקלה שלא הפקרה בעליה ברשות הרבים, משור המזיק למדנו אותה, שכשם ששור שהוא ממונו של האדם, ואם הוא הזיק הוא חייב, כך גם כל ממונו של אדם ברשות הרבים אם הזיק חייב. אז לשיטת רב, היינו שור. זה כלל לא תולדה של בור, אלא תולדה של שור. ולגבי תולדות של שור, אמרנו בעמוד הקודם, שאין הבדל בין תולדה של שור לאב שור. אלא חוזרת הגמרא לשיטתו של שמואל. כשאמרנו שמציאות כזאת נחשבת לתולדת דה בור, עדיין נשאלת השאלה, איך ניתן להעמיד את דברי רב פפא, שתולדותיהן לאו כיוצא בהן, בהתייחס לתולדה דה בור? שהרי משנה בור, שכן תחילת עשייתו לנזק, וממונך הוא, ושמירתו עליך, הנה נמי, גם התולדות של בור, תחילת עשייתם לנזק, וממונך הן, ושמירתן עליך. ואם כן, אין סיבה לומר שתולדותיהן לאו כיוצא בהן. היא מאיר תוספות, שמה שאמרה הגמרא, שבור נחשב לממונו של האדם, זה לאו דווקא, אלא הכוונה שלעניין אחריות על נזקי הבור, זה נחשב כממונו של האדם. אלא אומרת הגמרא, שאם הדין של תולדה דה בור זה כבור עצמו, אז בהכרח שדברי רב פאפה לא נאמרו על תולדה של בור, וכי כאמר רב פאפה את דבריו, הוא כנראה אמר אותו, התולדה דה מבאה. ומבררת הגמרא, מי ניהו, מה זה תולדה דה מבאה. וממשיכה הגמרא ומבארת את הדברים על פי מחלוקתם של שמואל ורב לגבי מבעה שתבואר בהמשך העמוד. אי לשמואל דאמר שמבעה זו שן, האו הרי כבר העמדנו שתולדה דשן דינה כשן עצמה. ואי לרב דאמר שמבעה זה אדם, מאי אבות ומאי תולדות אית בי. איזה חילוק בין אבות לתולדות יש בבן אדם שמזיק. וכי טעימה ואולי תרצה לתרץ ולומר. שהחילוק בין אב לתולדה באדם המזיק הוא באופן הבא, שאב זה כאשר האדם ניעור, ותולדה זה כאשר האדם ישן, ואתנן. והרי יש משנה בדף כו שאומרת, אדם מועד לעולם, בן ער, בן ישן. כך שזה ודאי לא החילוק בין אב לתולדה לגבי אדם המזיק, אלא אומרת הגמרא, שתולדה דה אדם מתייחס הכיכו וניאו הוא מסביר רש"י, שכיכו זה רוק הפה של האדם, וניאו זה ליחת החותם. שאם נגרם על ידם נזק, זה נחשב לתולדה של אדם. ומבררת הגמרא היחידה מבאיזה מציאות מדובר שהם הזיקו. אי בהדי דאזלי אם תוך כדי תנועה מהאדם הם גרמו נזק, למשל, שנפל הרוק של האדם על שיריים, על בגדים יקרים, וטינפוה, או לתוך המשכין, וגרם שנמאסו המשכין, כוחו אהבה. הרי זה נחשב לכוחו הישיר של האדם, ואם כך, זה נזק שמגיע ישירות מהאדם עצמו, והוא יהיה חייב על כך. והיא תאמר שהם גרמו לנזק בתרדנייך, שאחרי שהנוזדים של האדם נחו על הארץ, ואז הם הזיקו, למשל, שהוחלק אדם בהם. והרי בן לרב בן לשמואל היינו בור, שהרי ודאי מדובר על תקלה שאדם הפקיר אותה. אלא בהכרח שתולדה דמבעה, בין לשיטת רב בין לשיטת שמואל, הדין שלה כמבעה. ולכן בהכרח שרב פאפה לא אמר את דבריו בהתייחס לתולדה דמבא, אלא וכי כאמר רב פאפה את דבריו, זה בהתייחס לתולדה דה אש. וממילא שואלת הגמרא, תולדה דה אש, מייני הוא? מה נחשב לתולדה של אש? מה אם תאמר שהכוונה לאבנו או סכינו או משאו, שהניחם אדם בראש גגו ונפלו ברוח מצויה והזיקו? ומעירה שהיא שדווקא ברוח מצויה, כי אם הם נפלו ברוח שאינה מצויה, זה נחשב לאונס, ועל כך אדם לא מתחייב. אבל אם הם נפלו ברוח מצויה, זה נחשב כתולדה אש, שהרי גם באש מעורבת ברוח שמוליכה אותה ועל ידי כך היא מזיקה. הוא מברר את הגמרא איך היא דמי באיזה מציאות מדובר. בעד אי בעד בעדי דאזלו כמאזקי, אם תוך כדי תנועה. שהדברים הללו נפלו מהגג הם הזיקו, אז מבחינת הדין, היינו כאש עצמה, שהרי משנה אש דכוח אחר מעורב בהן, שזה הרוח, וממונך הם נחשבים. כפי שהסברנו לגבי הבור, ושמירתו עליך. האנינמי, כך גם התולדות של האש, כוח אחר מעורב בהן, וממונחיים נחשבים ושמירתן עליך. אלא בהכרח, שדין של תולדה דה אש הוא כאש עצמה. ולכן, לא לגבי נאמרו דברי רב פאפא, אלא וכי כאמר רב פאפא את דבריו, התולדה דה רגל הוא אמר. אבל מיד מקשה הגמרא, רגל? האו הרי כבר העמדנו בעמוד הקודם, שדינה של תולדה דה רגל כרגל עצמה. מבארת הגמרא שהכוונה לתולדה דרגל בחצי נזק צרורות. מסביר רש"י את המציאות, שהייתה בהמה מהלכת ועל ידי כך התיזה צרורות ברגליה ואותם צרורות של אבנים שיברו את הכלים. דהילכי הגמיר אלה, שלמדו חכמים הלכה למשה מסיני, שתשלום על הנזק הזה נחשב כממון ולא כקנס, ולכן למרות שהיינו חושבים שתשלום של חצי נזק זה תולדה של נגיחה. היות שהתקבל הלכה למשה מסיני שחצי נזק צרורות זה לא קנס אלא ממון, אז זה לא תולדה של קרן, אלא תולדה של רגל. שהרי מכוח הרגל הגיע הנזק, אבל שונה הדין מנזק של רגל, שהרי שם משלמים נזק שלם. ואם כך, מצאנו את המקרה אליו התייחסו דברי רב פפא, שתולדותיהן לאו כיוצא בהן. ושואלת הגמרא, אז הואיל, ונזק שנגרם על ידי צרורות, לא משלמים נזק שלם אלא חצי נזק. והמאי קרעי לה תולדה דרגל. אז מדוע זה נקרא תולדה דרגל? עונה הגמרא שזה נחשב תולדה דרגל כדי לומר שצריך לשלם מן העלייה. מסביר רש"י שאם הבהמה הזיקה יותר ממה שהבהמה עצמה שווה, משלם בעל הבהמה את ההזק מביתו באופן דומה לנזק של רגל, שברגל נאמר מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם. וזה שונה מקרן, שבנזקי שור טעם, אין המזיק משלם, אלא מגופו, דהיינו, עד שווי מקסימלי ששווה השור עצמו. כדכתיב, ומכרו את השור החי וחצו את כספו. כך שאם הזיק השור הטעם יותר על כדי דמיו, מפסיד הניזק. וכשאל כך הגמרא, כיצד הדין הזה כל כך פשוט לך? והמבעיה, באי רבא, הרי בדיוק את השאלה הזו שאל רבא. דבאי ששאל רבא, חצי נזק צרורות, האם מגופו משלם? כדין קרן, או מן העלייה משלם כדין רגל. ואם רבא יסתפק בדבר, אז איך ניתן לומר שיש בשאלה הזו הכרעה שמגדירה את הנזק על ידי צרורות כתולדת רגל? עונה על כך הגמרא, שאכן לרבא מבעיה עלי, היה לו ספק בדבר, אבל לרב פאפא פשיט עלי. לרב פאפא היה פשוט שעל נזק של צרורות צריך לשלם מן העלייה, ולכן הוא הגדיר נזק של צרורות כתולדת דרגל. אז אם כך שואלת הגמרא לרבא דמיבעיה עלי, שהסתפק בדבר, עמי מדוע לשיטתו קרי לי לנזק שנגרם על ידי צרורות הרגל, מבאר את הגמרא שזה מלמד לפוטרה ברשות הרבים. מסביר רש"י, שכשם שנזק שנגרם על ידי רגל, אין הבעלים חייב בו ברשות הרבים, אלא אם כן נכנסה הבהמה לרשות הניזק והזיקה. שהרי לשון הפסוק, ושילח את בעירו וביער בשדה אחר, והיינו ברשות הניזק. אז כך גם נזק של צרורות פטורים מלשלם עליו ברשות הרבים. ציטוט מהמשנה, המבעה והאבער וכולי, ושואלת הגמרא, מהי מבעה? רב אמר, מבעה זה אדם, ושמואל אמר, מבעה זה אשן. הוא כל אחד מהמוראים את דבריו. רב אמר, מבעה זה אדם, והוא מסתמך על מה דכתיב? פסוק בישעיהו, אמר שומר, עת הבוקר וגם לילה, אם תבעיון בעיו, שובו את איו. מסביר רש"י שאמר הקדוש ברוך הוא, שעת הגאולה מגיעה. מדובר על גאולה לצדיקים וחושך לרשעים. אם אתם מעוניינים למהר את הקץ, תשובו בתשובה ותבקשו מחילה. הרי שהמילה באו שמשמעותה בקשו, מופיעה ביחס לאדם. ושמואל לעומת זאת אמר, שמבעה זה השן, דכתיב, פסוק בעובדיה, איך נחפשו עשיו נבעו מצפוניו. ושואלת על כך הגמרא, מהי משמע? איך לומדים מהפסוק בעובדיה שהמילה מבעה מתייחסת לשן? עונה על כך הגמרא, כי דמתרגם רבי יוסף, איך דן יתבלש עשיו, יתגליין מטמרוי. תרגום מילולי, איך חיפשו אצל עשיו והתגלו כל מטמוניו. הרי שהמילה היא גליאן, היא תרגום של המילה נבעו. זאת אומרת שנבעו זה לשון גילוי. ולכן אמר שמואל שמבעה זה השן, כי מבעה לשון מגולהו, והכוונה לשן שלפעמים היא מגולה ולפעמים היא מכוסה. וממילא נשאלת השאלה, ורב, מה היא טעמה לא אמר כשמואל? אמר לך, יענה על כך רב, מי קטני, האם התנא של המשנה השתמש בלשון של נבעה, שמשמעותה שהדבר עצמו הוא נבעה, דהיינו נגלה, אלא השתמש התנא בלשון של מבעה, שמשמעותה שהוא מבעה דבר אחר. ושמואל, מה הייתה מה שהוא לא אמר כרב? יענה על כך, אמר לך שמואל, מי קטני, האם התנא נקט לשון של בועה, שזו הלשון המתאימה לפסוק אותו הביא רב, ששם כתוב בעיו. אז שואלת הגמרא, מיק דקראי, לא דייקי ולא דייקי מאחר שלשון הפסוקים לא תואם את מאה אחוז ללשון המשנה, לא כהסברו של רב ולא כהסברו של שמואל, אז מדוע כל אחד לא אמר כמו הסברו של השני? ועונה הגמרא, רב, מה הייתה מה שהוא לא אמר כשמואל? מפני שהתנא של המשנה אמר שור, והוא כלל בו וכל מילי דשור. את כל סוגי הנזקים של שור, גם קרן, גם שן וגם רגל, ולכן לא ניתן לומר שמבעה זה שן. אז אם כך קשה, ושמואל נמי, גם הוא, מדוע לא הסביר קירב? הא לשור. הרי אחד מאבות הנזיקים זה שור, ואם הוא כולל בתוכו את כל נזקי השור, אז כיצד אמר שמואל, שפירוש המילה מבעה זה שן, עונה על כך אמר רב יהודה, ששמואל יסביר, תנא ששנינו במשנה את האב שנקרא שור לקרנו, ומבעה לשינו. מעיר רש"י, שבעמוד הבא, הגמרת הקשה של הסברו של שמואל, רגל לא הוזכרה במשנה. Adley andaf